שלום לך, חברת הכנסת טלי גוטליב, שלום. שלום, שלום, אוי, לא בא לי לנתץ לכם חלומות, לא רפורמה. אנא נציל לנו, כן. ולא תהיה רפורמה. כן. רק רגע, אני רוצה להבהיר לכם, כי אתם יודעים, אני מסתכלת לעם ישראל בעיניים ולא רוצה להציס אותו על משהו שלא יקרה. ראש הממשלה נתניהו לא מעלה את הרפורמה ולא יקדם את הרפורמה. גדעון סער, אני רוצה להזכיר לכם מי זה גדעון סער. גדעון סער מינה את מיארה. ואתם יודעים למה הוא מינה את מיארה? אותה אחת שראש ועדת האיתור, נשיא בית המשפט העליון, אמר עליה שהיא לא ראויה ולא קשירה. למה הוא מינה אותה, אתה יודע? הוא מינה אותה כי מי שהיה מועמד לצידה היה רז נזרי. אתה יודע מה היה חטאו של רז נזרי, שהיה המועמד הטבעי להיות יועץ משפטי לממשלה? החטא שלו היה שהוא נתן דעה איפכא מסתברא בתיק נתניהו ואמר שחומר הראיות הגולמי לא מספיק לביסוס כתב אישום. והיה חשש... חברת הכנסת גוטליב, אבל אחרי שאמרת את הדברים האלה... רגע, רגע, אבל אחרי שאמרת את הדברים האלה... אבל אמיר, תן לי שנייה, כי חבל המאזינים. אז תשלים בבקשה את המשפט, כי אנחנו רוצים עם שאלות בבקשה. עם שאלות, כן. ורק שנייה, רק שיהיה ברור שהיה חשש אמיתי שרז נזרי יעשה את העבודה שלו כיועמ"ש ויבטל את כתב האישום נגד נתניהו נוכח הגסיסה של התיק בבית המשפט. לכן היא מונתה. היא מונתה כדי לפגוע בנתניהו. עכשיו, למה כל הדברים האלה לטעמך הם רלוונטיים כרגע, כשגדעון סער אומר, ושוב, את יודעת, שום דבר לא ימחק מהארכיונים את מה שגדעון סער חושב על נתניהו ואת מה שנתניהו חשב וחושב על, גדעון סער. אומר גדעון סער, כצד פטריוטי, אני מניח את כל הדברים האלה בצד, חושב שהשעה הזו היא שעה להצטרף לממשלה ולתרום מהיכולות שלי בשעה הכי מאתגרת מבחינת מדינת ישראל. למה את לא מצליחה להניח את הביקורת הזאת בצד? קודם כל... קודם כל, יפה לכם, באמת יפה לכם שאתם מאמינים למילים הללו. אני אחרי שנתיים כאן בכנסת יודעת... השאלה אם לא אני מאמין, כנראה שראש הממשלה מאמין לזה, את יודעת. רגע, תן לי רגע, ראש הממשלה שלנו אדם מאוד חכם, והוא עשה פה צעד שהוא לא פחות מגאוני. אוקיי. הכניס לתוך הממשלה, הכניס את גדעון סער להיות שר בלי תיק, כדי שכוח הקואליציוני של הממשלה הזו יהיה כוח של 68 מנדטים. וזאת הסיבה היחידה שהצבעתי בעד. לא כי אני בוטחת בגדעון סער, ממש לא. בעיניי הוא סוס טרויאני, והוא עלול לפגוע בנתניהו. סוס טרויאני? סוס טרויאני? לדעתי? סליחה, אני צריכה להזכיר לך מה מצא המפלגה שלו. הוא גרר אותנו לחמש מערכות בחירות, אמר שכל תומכי הליכוד הם ביביסטים, בצורה משפילה, נחותים ביביסטים שככה, יש להם איזה פולחן אישיות, כך הוא אמר על בוחרי הליכוד, יותר מזה, הפגיע למצב... אבל עומד אתמול גדעון סער, טלי גוטליב, אבל עומד אתמול גדעון סער מול המצלמות, ואומר, אני מניח את כל העניינים האלה של העבר בצד, מתייצב כרגע בשעה כל כך חשובה. למה הביטויים האלה למרות המעשה החשוב הזה שלו? אבל אני מס... סליחה, עם כל הכבוד, אם נדמה לך שאני סובלת מאיזה רפיון שכלי, אז ברוך השם לא. אני אומרת את הדברים, אז אני רק, אני לא צריך גם לא, אין צורך בגינונים, אני רוצה להבהיר לך. אני מבהירה את הדבר הבא, אני אינני סומכת על גדעון סער. לא סומכת על, אין לי אמון באיש הזה שבמשך שנתיים שאני כאן, אני רק שומעת עליו, גם בזמן המלחמה. הרי אם כל כך אכפת לו והוא עושה צעד פטריוטי, הוא פירק מפלגה, יצא מהממשלה, מתירוצים שונים ואך ורק פוליטיים, לא קיבל מספיק תפקיד, לא קיבל מספיק אגו, ובינתיים בכל הנאומים שלו בממשלה, רק מילים רעות נגד נתניהו. כל הכבוד לראש הממשלה, שאגב, בצעד באמת מתוחכם, הביא את הקואליציה לכוח של 68 מנדטים. שיהיה כאן ברור. חברת הכנסת גוטליב, אני רוצה לומר לך משהו, שיכול להיות שמאוד מאוד ירגיז אותך, אבל אני בכל זאת אומר אותו. את ממש נשמעת עכשיו, כמו יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, שתקוע בעניינים הפוליטיים של השישה באוקטובר, של הכן ביבי, לא ביבי, הוא עדיין שם, גם את עדיין שם באמירות האלה ביחס לגדעון סער. אני רוצה להבהיר לך, באמת, עם כל הכבוד לך, השוואה ליאיר לפיד היא לא פחות ממקוממת. יאיר לפיד שחותר תחת ביטחון המדינה וחוסנה על יסוד שקרים, אל תשים אותי ואותו באותו מקום. לא, אני אומר, מבחינת הביטויים, ההתעסקות בפוליטיקה, בפוליטיקה של העבר, היא הבעייתית כאן בעיניי. אני לא מצליחה, אני לא מסכימה איתך כהוא זה. מהסיבה הפשוטה, אני חושבת שגדעון סער בוא יבוא היום שהוא ינקום את נקמתו בנתניהו. אתם צריכים להבין עם מי יש לנו פה עסק. זה אדם שהמצע שלו זה רק לא ביבי. ובעיקר העיקרים, יש כאן אדם שהוא מקורב מאוד לארבל ולבייניש, והוא החבר הטוב של מיארה. אותו חונטה משפטית הוא לא יאפשר לנו. אבל זה גוטליב, אבל זה אדם שבא לחזק את הממשלה. זה אדם שבא לחזק את הממשלה בשעה הכי קשה לעם ישראל ולמדינת ישראל. רגע, עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. לא, עם כל הכבוד, הממשלה הזאת יש לה 64 מנדטים.
נכון? הוא הגיע, הוא אפילו לא הצביע אתמול בעד התקציב. הוא גם אמר שהוא לא מחויב לשום דבר להצביע, הוא בא רק לקבינט לחזק. עם כל הכבוד, גם 64 מנדטים הם מחזקים את הממשלה. 68 מנדטים מחזקים אף יותר. באשר לחוק הגיוס, באשר לחוק הגיוס אני מבהירה פה, כפי שהעברתי גם לחבריי החרדים. ברגע שפסיקת בג"ץ קבעה שהגיוס של חרדים יהיה בהתאם להערכות צה"ל, אני חשבתי שצריך להוריד את החוק הזה בכלל מהשולחן, אין צורך. אוקיי. כי אם אנחנו נקבע מספר והערכות צה"ל היא פחותה יותר, אז בשביל מה להיגרר למספרים? אבל זאת רק דעתי כמשפטנית. אני יכולה לומר לך דבר אחד כחברת כנסת. האמת היא ערך. יש לה ערך. לאידיאולוגיה יש ערך. לאידיאולוגיית ימין יש ערך. אנחנו לא יושבים עם האחים המוסלמים בשום מחיר שבעולם. גדעון סער ישב. אנחנו לא נלך לחמש מערכות בחירות ונפגע בחוסנה של המדינה, רק כי אנחנו לא הולכים עם מישהו מסוים. לכן אני אומרת, הצבעתי בעד. Okay. אמרתי היום לגדעון סער, גדעון, חובת ההוכחה עליך. תוכיח לי שטעיתי. עם כל הכבוד, אני לא חלק מהפסטיבל לחיצות הידיים והמחיאות כפיים. תודה רבה שדיברת איתנו, תודה אבל, רבה. אבל כן חשוב לומר, כי יצאתי מוועדת חוץ וביטחון, לומר לכם משהו, כדי לעלות לשידור, חשוב לי לומר לכם משהו שהוא השיח והוא חשוב. אני חושבת שבשבועיים האחרונים אתם רואים פה הדגמת כוח אדירה. אתם מרגישים בעצמכם תפיסת חוסן ותפיסת כוח הרתעה גם מהעולם וגם מהעולם הערבי שמקיף אותנו. שימו לב איזה נקודה מאוד מאוד גדולה שממש לתפיסתי תשנה פה את כל מארג הכוחות. אז הנה גדעון סער בא לחזק את המדיניות הזאת. זה בדיוק המהלך. גדעון סער בא לחזק את המדיניות הזאת. אני מבהירה לך, מי שעשה את המדיניות הזו ויצר אותה, זה לא גדעון סער שמחזק. אני אמרתי שהוא בא לחזק אותה, אני לא אמרתי שהוא יצר אותה, כן. מצוי. לכן הצבעתי בעד, אני רק מבהירה, נחזק את ראש הממשלה שימשיך להיות נתניהו, כמו שאמרתי לו, תזכור מה אובמה אמר לך. אתה המנהיג היחיד שלא שר למרותו. תסור אך ורק למרות ביטחון, חוסן וכוח ההרתעה של ישראל במדינת היהודים, נחלת אבותינו. שנה טובה לכם. שנה טובה, חברת הכנסת טלי גוטליב. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה.